שניות, הניסיון לשלוש, לא הולך טוב, עוד ניסיון ברבן, נכנס! איזה יופי! רבע שלישי, חיפה מתפרקת גם הפעם. קבוצות שונות, אבל גם אי אפשר להשוות את חיפה ששנה שעברה לה. אני מסכים, הכל נכון. ראשון ביתרון, לא הצליחה להגדיל אותו עכשיו. בר אבן, אבל הריבאונד מתחת לסל. חיפה שומרת טוב, מאוד מאוד אגרסיבית, אבל איך אומרים בשפה המקצועית, לא מסיימת את העבודה, מכיוון שהפועל תל אביב כבר עם 4 לגייטס, עוד עיבוד כדור של הפועל תל אביב. עוד פעם הוא לא חוצה את החצי. בר אבן משלים את המתפרצת, וזה 79. 10 הפרש, פער דו ספרתי לראשונה הערב לאשדוד, 26-16, 2 דקות וחצי, עכשיו זה כבר נכנס, תומר בר אבן. קריאת מצבים טובה של ברודי אנגליס, מסירה טובה לתומר. פציעתו של בן רייס, קרע ברצועה הצלבת. רייס שהיה אמור להיות אחד השחקנים המשמעותיים במכבי, קצת רחוקה, 5 נקודות. איזו חדירה נהדרת של תומר בר... אליהו, כדור חוזר של בר אבן, יש זמן, 5-6 שניות, הולך פנימה ועושה את הנקודות מהלך מול קפריסין. יבזורי בינתיים. יפה. גלבוע גליל מצליחה לעשות את המהפך, 7 דקות 35 שניות, זה על השעון, יבזורי ל3, בום! וגם עבירה! דגניה! הנה דמונטה סטיט מוציא החוצה, בר אבן עם הרבה מאוד ביטחון, מוציא החוצה עכשיו, יופי של שלשה! מסיק את הכדור יותר מדי סטיט. מחטיא, ריבאונד חיפה. לא יוצר מצבים ליבזורי דמונטס. ואופייבו בשתיים שלו. חיפה זה כל כך מבולגן, אבל בסוף אנגלי ינסה לסדר משהו. בר אבן מוצא את שוברביץ' שבקלות. שם את זה בפנים, חיפה בר אבן הולך פנימה, אל סטיט, סטיט ל3. שמע, סטיט חם היום, חבל על הזמן. סטיט אל בר אבן. איזה מהלך, יש גם עבירה, גם נקודות. לוקח אותה, תומר בר אבן שוב עכשיו. ברודי אנגליס זורק את השלשה, קולע! בראשון. והנה שוב עבודה מצוינת בחסימת הגבוה ג'ונס. הרננדס מקבל את הקרדיט וגם זורק את הזריקה הראשונה וגם עושה את הנקודות. שמקבל עכשיו הרננדס. מחלק לבר אבן שנכנס בשורות מכבי חיפה. הנה הרננדס לעוד זריקה ל3. סטיט. בר אבן הולך פנימה אל הרננדס. לסוף הערכה השנייה, ברנדווין, סגב רוצה את הכדור בתוך הצבע, מקבל סגב, חסימה גדולה, עוד הזדמנות עכשיו כדור של מכבי חיפה בסופו של דבר, סקברר הולך פנימה, יוצא שם את בראון, בראון נחסם, אבל שומר על הכדור, לא, כדור של טעות, היה כדור אחד של הפועל תל אביב, סביר להניח שגם תבוא עזרה על רביב לימונד. חיפה שומרת טוב, הנה לימונד, הנה עיבוד כדור. הפועל תל אביב, הנה כדור הולך פנימה. אין, עבודת חסימה מצוינת שם של מכבי חיפה, אבל לימונד, איזה יופי, עושה מזה. אתם רואים הרבה מאוד עיבודי כדור במשחק ירושלים מכינה את בר תימור להיכנס. הנה ג'ונס. שמע, הרננדס עושה שם עבודה טובה. ומכבי חיפה, כמו שהיא נראית ברבע הזה. נסתכל, הנה פוסט-אפ, כבר 2 שחקנים רצים אליו, והוא מוצא את השחקן הפנוי, והנה אלפרין עוצר